כל הכפרים בערי ירושלים, דיר איוב, בית מחסיר, סריס, כל אלה עדיין היו. אנחנו התמקמנו במעלה החמישה, כשהמשימה המרכזית היא עברת שיירות וחזרה משער הגיא לירושלים. עד שער הגיא זה היה אחריות של כוח בשפלה, אני אפילו לא יודע איזה כוח. והמגד דרש, יוסף לטבנקין מעין חרוד, דרש בתוקף ואישרו לו בזמן הפנוי לכבוש את הכפרים, לפנות את התושבים, להרוס את הבתים על מנת שהם לא יחזרו, לא לפגוע בילדים, נשים וזקנים. במפורש לא. ואתה השתתפת בכאלה בפינוי? בכל המבצעים האלה השתתפתי. תן לי שמות של כפרים. אז נתחיל מבית מחסיר, סריס, קסטל, בית צוריק, בידו, בית איקסה, נבי סמואל. איך גורמים לכפרים? אכסרתי דיר איוב, לא בשלב זה, אלא בשלב הרבה יותר מאוחר. איך גורמים לכפרים לעזוב? אני חושב שבגלל דיר יסין. חוץ מבידו, כל שאר הכפרים, כשהגענו, היו מוגנים על ידי לוחמים, שאני חושב שהם לא היו מבני הכפר. והם מהר מאוד ברחו. חוץ מבית מחסיר, קסטל, נבי סמואל, שזה היו קרובות. אמרת בידו. בידו, אנחנו תפסנו במבצע של כיבוש בצורק את הרכס מעל בידו. לא היה מתוכנן לכבוש את בידו באותו לילה. גם לא הכינו חומרי נפץ לפוצץ את הבתים. מהרכס ראינו את כל הכפר בורח. מה זה? זה היה, אתה רואה, במשך כרבע שעה. על הדרך, המון אדם רץ. כשהם גמרו, עוד נשארו שם שני צלפים. חבר'ה, לעניין, כל פעם החליפו חלון וריתקו אותנו, אז הביאו דודקה, ירתה פגז אחד שנפל בוואדי, והם הסתלקו, ואנחנו נכנסנו לכפר. בלי קרב. למעשה, לא פוצצנו את הבתים כי לא היה חומר נפץ. נערכנו להגנה עד אחרי הצהריים, וחזרנו. מכל הכפרים שכבשנו, למעשה, חזרנו חוץ מהקסטל, שזה סיפור בפני עצמו. אז אתה אומר... והם חזרו לבידו. הערבים, היות ולא פיצצנו את הבתים, חזרו לבידו, ובקרב נבי סמואל, הם תקפו את המשוריינים שעברו דרך בידו, להגיע לפוזו. אז איך זה הולך? זה הולך, דבר ראשון מפנים כפר ואחרי זה מפוצצים, זו אותה יחידה שמתעסקת? כן, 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 החבלנים של הגדוד הרביעי פוצצו את הכפרים. היה מתוכנן לכבוש את הכפר, אז הכינו את חומרי הנפץ. לבידו זה לא היה בתכנון, ראינו אותם בורחים, אז נכנסנו. ולא היה חומר נפץ לפוצץ את הבתים, והם חזרו. כלומר, כיבוש כפר כלל בפקודות גם... פינוי התושבים והריסת הבתים. כמה שיותר בתים לפי החומר נפץ שהיה. החסרתי את קולוניה גם כן. סליחה. כלומר, אתה... ובידו זה המקום היחידי שראית את האנשים בורחים? כן. עדר בורח, שמה זה מראה. איזה מראה? אתה רואה מרחוק, עדר של אנשים בורח מהכפר. מסה, מסה הם... רצו יחד. למה הם כל כך פחדו? דיר יסין. בגלל דיר יסין. למרות שאנחנו לא פגענו, אבל הם לא ידעו את זה. ובגלל דיר יסין הם ברחו. האמת היא שדיר יסין עשתה שירות טוב. כי גם מצד שני, הם הגזימו מאוד במה שקרה בדיר יסין, כי הם רצו שמדינות ערב יבואו לעזור. אבל התוצאה הייתה שהם הפילו פחד על ערבי הכפרים. הכפר היחידי שגילו התנגדות זה היה בית מחסיר, ולכן זה לקח חמישה ימים לכבוש אותו. את קולוניה כשכבשנו, הם היו בכפר, הם לא תיארו להם שבאים. ואומרים גם ש... אתם ציפיתם שזה יהיה כל כך קל לפנות את הכפרים? לא. לא ציפינו שיהיה כל כך קל. האמת היא שהמקרה היחידי שידוע לי שלא היה בסדר, זה איך הרגו שתי נשים בסריס.
זה היה רצח פשוטו כמשמע. אחרי אונס? אונס לא היה. המקרה שני שאני ראיתי, זה, זה שתפסנו אותו שבוי במדים, עמדנו אותו על יד הקיר, דאדו בדיוק רצה כנראה לחקור אותו, אבל הוא רצה שירים את הידיים. אבל הוא פחד, אז דאדו אמרים לו את הידיים, ושהוא עזר, הוא היה שם את הידיים מול החזה, ואחד המקפים ניגש וירה בו. גם בבידו הרגו זקן. היות ואני הלכתי אחרי זה שהרג, אני יודע בדיוק מה קרה. קודם כל היו שם שני הצלפים, שאחרי הפגז הדודקה, השתתקו. בוא נגיד, במציאות הפסיקו לראות. אתה לא יודעת אם הם ברחו נמצאים. זה שנכנס לפניי, הוא לא זרק קודם רימון, בדרך כלל השיטה הייתה לפרוץ הדלת, לזרוק רימון, להיכנס תוך אש, ואחר כך לשאול מי זה היה. פה הוא לא זרק רימון, אבל הוא נכנס, גם לא תוך ירי, הוא קשרה דמות, הוא ירה. או שנבהל, או שהוא לא יודע מה הדמות. אחרי זה בריר שזה הזקן שלא היה כוח לברוח. אותו דבר קרה במנזר, בסן סימון, נכנסו וקודם כל ירו. האויב ברח, שתי נזירות נשארו, כי הם חשבו ש... אבל הם נהרגו, שתי נזירות.